שלום לכם, הרי החדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל עם כל מה שקורה בזירה הרפואית בארץ. המתמחים מבקשים לקצר תורנויות, הרי סבורה שהקלה אמיתית תבוא מהוספת תקנים, צמצום מספר התורנויות והבטחת תנומות במהלך התורנות. עשרות מנהלי מחלקות השתתפו בכנס ועדות ההכרה של מחלקות לצורך התמחות במסגרת המועצה המדעית של הרי. ובהמשך להקמת המכון לאיכות ברפואה, השבוע נערכה סדנה בעניין הכנת טפסי הסכמה מדעת. ההסתדרות הרפואית ממשיכה לפעול להקלה בעומס התורנויות של המתמחים, תוך כדי הבטחת איכות ההכשרה המקצועית, איכות הטיפול ושמירה על השכר של הרופאים. יושב ראש הרי, דוקטור ליאוניד אידלמן, סבור כי יש הצדקה בתביעת המתמחים להקל בעומס, אך קיצור משך התורנות יביא לנטל רב יותר על המתמחים. המשמרות תהיינה קצרות יותר, אך כמות המשמרות תגדל משמעותית. ישנו גם חשש שבמודל הזה, הכשרת המתמחים ומשכורתם תיפגענה. לכן הרי מנהלת את המלחמה האמיתית על תוספת תקנים רבים שיאפשרו הקטנת מספר התורנויות ומנוחה שלא פחות משעתיים במהלך התורנות. בעקבות ההסכם האחרון ובהתאם לדרישת הרי, כבר ירד באופן משמעותי מספר התורנויות ויש להמשיך במגמה זו. הרי ממשיכה לטפל בנחישות בכל מקרה שבו יש חשד שמתמחים נאלצים להישאר ולעבוד מעבר לשעות התורנות. עכשיו אנחנו בכנס מנהלי המחלקות של המועצה המדעית של הרי בנושא ועדות ההכרה. מטרת הכנס להמשיך ולשפר את התמחויות הרופאים, לקדם את המחלקות בפריפריה ולדון בחידושים בארץ ובעולם בהליך ההכרה לצורך התמחות. הכנס כלל סקירה על המשמעות החוקית של ועדות ההכרה ודיון פתוח בשאלה כיצד מתמודדים עם חילוקי הדעות בתוך ועדות ההכרה. אנחנו צריכים להמשיך ולהקפיד על זה שמסלול ההתמחות יהיה מסלול מצוינות. המתמחים שלנו תמיד הוקרו בארץ ובעולם כמתמחים מצוינים. אנחנו צריכים לדאוג למסלול המתאים, אנחנו צריכים לדאוג לתנאים המתאימים, ואנחנו צריכים לדאוג לאתגר המתאים בסביבת עבודה שתאפשר להם להגיע לתנאים האלה. לטעמי, ההתמחות במרכז ובפריפריה צריכות להיות זהות ואטרקטיביות באותה מידה. העקרונות שלהם זה מושתת, אחד מהם זה יהיה מי שעומד בראש הפירמידה, אדם שהוא אטרקטיבי ולא מחלקה אטרקטיבית, מה שקורה היום בעולם הגדול. דבר שני זה הקשר הישיר בין מגדל השן האקדמי לקהילה, אנחנו קוראים לזה רוח באר שבע דרך אגב. הדבר השלישי הוא הרצף של מעורבות של המתמחים והמומחים באקדמיה בארץ ובעולם, הצגת עבודות או דברים אחרים. ושני דברים אחרונים שהם אולי אנקדוטליים, אחד זה הקשר התחבורתי למרכז הארץ, והדבר האחרון זה המענקים האטרקטיביים שאני יכול לתת למתמחים שמגיעים אליי וישארו אצלי. כן, המועצה המדעית של הרי שמה דגש רב בעבודתה על המתמחים. הנה יושב ראש המועצה המדעית. המועצה המדעית שמה לה מטרה מרכזית לשים את המתמחה במרכז. כאשר אנחנו מנסים לשפר דברים על ידי תוכניות התמחות, על ידי שיפור ההשתלמות האמיתי, מה שנקרא בלעז פלושיפ, ולשפר את מדעי היסוד, כולל קורסים בנושא. כבר סיפרנו לכם על המכון החשוב לאיכות הרפואה שהוקם בהרי. במסגרתו נערכה השבוע סדנה להכנת תופסי הסכמה מדעת. המכון פועל מטעם ההסתדרות הרפואית להשבחת איכות הטיפול הרפואי בישראל. חוק זכויות החולה בהקשר של קבלת הסכמה מדעת, ובעיקר בהקשר של חובת ההחתמה שמטופלים על תפסים יהודיים, יותר מאשר הוא משרת את האינטרסים של המטופלים, הוא משרת את האינטרסים של הרופאים ועשה להם שירות גדול. אז יש גם תרומה לחוק זכויות החולה, ולכן הרופאים נקראים להתגייס למאמץ הזה, כי זה לטובתם בלבד. אנחנו בעצם לומדים את הכלים איך לכתוב טופס הסכמה. אנחנו כנציגי האיגודים משתפים פעולה עם המכון לאיכות ברפואה של הרי, על מנת לייצר טופסי הסכמה שעומדים בסטנדרט מקומי ובינלאומי. כרטיס הרופא ממשיך להפתיע.
מעתה ניתן לשלם עבור פעילויות הר"י השונות באמצעות כרטיס הרופא, וכך להנות ממגוון ההטבות שהכרטיס מקנה לכל חברי ההסתדרות הרפואית בישראל. עד כאן הר"י החדשות, אנחנו ניפגש כמובן כאן במהדורה הבאה. להתראות.